קומי, כשאתה אומר על משהו שהוא טוב, אתה מתכוון שהוא רע, ולהפך, נכון? גל אוחובסקי בתוכנית הטלוויזיה, מעגל הקטן, מראיין את קובי, חפשו ברשת, קובי אור במעגל הקטן. אבן בחלום. מינון כבד של מוזרות ושל יופי. דאטמן גלנס. אלבום חדש של ריילי ווקר, אמריקאי בן 28, את אלבומו הראשון הוציא ב-2014. תארו לכם מישהו מלא ברעיונות מוזיקליים נפלאים שבוחר לזרוק אותם מהחלון, אבל הרעיונות מתעקשים להיאחז בעדן החלון, בעציץ שעומד קרוב בחבל כביסה שבאמצע, בנציף שנפל מכיס נערת הליווי שהתארחה בביתו בשדר ההיט. והקול של ריילי, תראו את ניק דרייק מקליט באולפן, אבל הקול הנקי שלו מתערבב בחריפת עצמותיו. כשהקשבתי לאלבום הזה, הקשבתי לו רק פעם, ייקח לי זמן עד שאשמע אותו שוב. אני פוחד שאגלה בו מינון כבד של אופטימיות מנצחת, וזה יפסיק את גירוד הפצע בליבי, שאולי יזמין נערת ליווי לביתי אישית. האם צריכת יצירת אמנות שלכם היא מתכון לבריחה מהמציאות? האם היא מציאות מזויפת? אני חושב שזה ההישג הרוחני הגדול של האלבום הזה. הוא גורם לכם לחשוב טוב טוב על העניין הזה, לזרוק אבן בחלון. שר ווקר, לזרוק אבן באשליה. אני חושב שבשורה התחתונה אין הבדל בין טוי מהאירוויזיון לבין האלבומים הכי גאוניים של למשל פרנק זאפה. נכון שמינון העומק, הדמיון, המקוריות של זאפה הוא פי מיליון פלוס משירי האירוויזיון, אז מה? יש רבים שזאפה משמם אותם וטוי מסעיר אותם, ויש הפוך. איש לא ישכנע אותי שמי שגדל וגודל על מחזות של צ'כוב יהפוך להיות ישר יותר, נותן יותר, אדיב יותר, דמוקרטי יותר, חכם יותר, אגואיסט פחות ואכזר פחות ממי שגודל או גדל על סטנדאפיסטים ישראלים עלובים. מנובלים יש גם במפלגת מרץ, ולא רק במרכז הליכוד. גם בחדש. את האגואיסטים הכי גדולים פגשתי בבתי קפה של משוררים, סופרים, ציירים, מוזיקאים. כיף שברחתי משם. שכחתם את צעדת המחאה של תושבי עיר מסוימת, שבראשם צועדים תושבים, אנשי שמאל, במחאה על שום שמיים, כוונה להקים בשכונת היוקרה שלהם מעון לאוטיסטים? שכחתם את גירוש הערבים מאיראן במלחמת השחרור, שתוכנן מראש על ידי מי שאז שלטו בישראל, בן גוריון ומעריציו? כמה מבין הישראלים שבסלון ביתם תלויים ציורים של רפי לביא ותלמידיו מועילים לחפש בסביבת מגוריהם אנשים קשישים בודדים או שילדיהם מזליחים אותם, ובכל יום שישי להביא לכם סיר מרק חם? כשהייתי טירון בצבא בריצת בוקר בסביבת שכונת נחלת עדה, שאיש מהדיירים בה לא קרא, היה מנוי על עיתון הארץ ולא שמע על אדם ברוך, התעלפתי. הייתם צריכים לראות את תגובת התושבים. הביאו מים, קפה, קרח, סמיכות, קריות. עטפו אותי באהבה, באכפתיות. לעומת זאת, כשנפלתי קשה ברמת אביב ג' שבכל בניין יש לפחות ארבע משפחות שביתן דיסקים של ניק קייב וספרים של דוד גרוסמן, אף עובר אורח לא טרח לגשת אליי ולשאול, לפחות לשאול, אפשר לעזור. אז קמתי בכוחות עצמי
הנפתי אצלה משולשת וירקתי לכיוון האנשים האלה. זו הייתה יצירת הרוק הכי משמעותית שעשיתי בחיי. לא הבלוג שלי, לא הבלוג שלי. אלך עמוק יותר. לו הייתי למשל אוליגרך אוקראיני, הייתי מממן גניבת פצצות מימן או אטום, ומעלה באש את כל כדור הארץ ואת יושביו, קרמטוריום בשיאו. בגן העדן היה משהו מוזר, תפוח עסיסי ומושך, אבל אדם וחווה רקובים, זה לא השתנה מאז. ראו, התחלתי מריילי ווקר, ולאן הגעתי? זה אוקיי, אני יודע שאני מתרחק. כל יום שישי אני יוצא לצוד פרפרים, לשחרר אותם ולתת להם לצודותי. ואם זה מעניין אתכם, אני יודע שכן, זו שהתארחה בביתו לקחה 800 שקל לשעה. זהו. תודה. תודה.